ניתן גם היום בסרטון של Overwatch. זה דרך פלייסטיישן 4 שלי, אז ככה היו הסרטונים גם. יהיה עוד הרבה סרטונים, יש לי הרבה משחקים, ומקווה שתהנו מהסרטון. יאללה, בוא נתחיל. אוקיי. אז בסדרה הזאת אנחנו מסבירים על דמויות, ואנחנו נתחיל עם הדמויות שהן יותר להתקפה. זה דומפיסט. הדמות החדשה שיצאה לא מזמן, ואפשר לשחק בה ב-PTR, זה דמות מאוד טובה. כן. דמות חדשה ומאוד טובה. יש לו את היריות הרגילות שלה, שלא צריך לטעון, נותנת לבד, אבל אי אפשר להספים את זה. אל תחשבו שזה להספים, כי עד שזה ניתן עוד פעם, זה לא. יש לו את האגרוף הזה, מכה אחת, והוא מת חוץ מטנקים שלהם יש המון חיים, אבל זה עדיין מוריד להם הרבה מאוד דמג'. אם שמתם לב, יש לו חיים כחולים כאלו, מתי שניתן כאלו אגרופים. נתתי לו מכה, ויש לי יותר חיים כחולים, שהם לזמן מסוים, והם יורדים לאט לאט. יש את המכה הזאת שראיתם שזה לעלות מישהו באוויר, ואז יש את המכה הזאת שיכול לסיים אותו, להפחית את זה. גם אם תשימו לב, הדשוט יעשה יותר דמג' וצליל אחר. הצליל של הדשוט יותר גבוה, והצליל של הפגיעה רגילה פחות. זה נמוך כזה, רגיל. יגידו את זה אם עשיתם כמה קילים ביחד, זה רק לכללי. אם עשיתם את זה כמה קילים ביחד, היא תגיד כמה קילים עשיתם. עכשיו האולטימייט שלו זה אולטימייט מיוחד, הוא לא אחד שאפשר להרוג אותך בזמן הזה, כי רוב האולטימייטים יכולים להרוג אתכם בזמן הזה. הוא פשוט עושה את זה, ואם אתם שמים לב יש כמה עיגולים. כל עוד העיגול יותר פנימי, יש יותר דמג'. אז אם הם בעיגול הכי פנימי, כמו שראיתם כשלקחתי את הרובוטים האלה, פשוט התפוצצו תוך שנייה. צריך להיות מדויק גם. זה טוב גם להגיע בשביל הפוינט, אם אתה צריך להגיע מהר, ויש גם הרבה אנשים שמשתלטים שם, אז פשוט עושה את זה והורג אותם מאוד שימושי. עכשיו, אז זה כל מה שהיה עם דומפיסט. רק עוד משהו אחד כללי, אם אתם נותנים אגרוף, לא משנה עם איזה דמות זה 20 דמג'. אז זה היה דומפיסט. הבא שלנו, הסייבורג נינג'ה, גנג'י. גנג'י הוא יפני, לא יותר מדי. יש לו דאבל ג'אמפ, זה דמות מאוד ייחודי, הוא יפני. יש לו דאבל ג'אמפ שזה מאוד ייחודי, זה רק לא. הוא יכול לטפס על קירות. יש את זה לעוד דמות אחת, אבל עליה נסביר אחר. דמות מאוד חזקה, אני אישית מאוד אוהבת אותה. כן, הרבה מאוד אנשים אוהבים את הדמות הזאת. ההדשוט שלו עושה המון דמג'. יש לו את המהלך, יש לו גם שני יריות, יש לו את המדויק, יש לו את זה. זה יותר מהיר, וזה יותר טוב לקרוב, כי זה יותר מהיר, וזה יכול לעשות הרבה יותר טוב ככה. אם טיפים מבן אדם, גנג'י מלך. כן. אתה פשוט מדהים עם גנג'י. אם אתה רואה מישהו מרחוק, אז פשוט דופקים לו ככה, וזה הרבה יותר מדויק מאשר, כי אם תעשו ככה, יפגע רק שוריקן אחד, וזה ממש לא דמג'. רק הדשוט רוצה אולי שווה לכם אם אתם עושים ככה. תראה להם עכשיו את המהלך שלו. אם נגיד יש לו ממש קצת חיים, פשוט יכול לדפוק לו ככה, זה מוריד 50 חיים. נגיד שלא היה לו קצת חיים, אוקיי, שזה לא היה בסופו. זה מוריד 50 חיים וזה עושה הרבה. אתם רואים את זה, היה זה נטען ל8 שניות. ועכשיו נראה לכם עוד משהו טוב, אני רק אראה את הדמת. אם אין לכם את זה, אבל הצלחתם להרוג מישהו, חוזר לכם תוך שנייה. עכשיו, המהלך הבא שלו זה ממש OP. הוא יכול פשוט לעשות דיפלקט לכל מה שבא אליו, כולל אולטימייטים שזורקים. אתה יכול גם לכוון את זה על טימייט אחר שלו, נגיד. כן, אם אתה רוצה להחזיר את זה למישהו אחר שאין לו הרבה דמג', כאילו לא דמג' HP, אז אתה פשוט מכוון את זה עליו, ואז... זה עובד. לא כל דבר אפשר לעשות אליו דיפלקט. לא כל דבר דיפלקט. רק משהו שהוא ירייה, שבא אליך כירייה, נגיד חשמל או לייזר. חץ לדוגמה. חץ אפשר.
חצי דוגמה אפשר, כאילו, קראתי. אוקיי, והאולטימייט שלו. האולטימייט שלו זה החרב הזאתי, כמו שאתם רואים החרב הגדולה. אני ממליץ לא ללכת על דמות ככה ולהפיל את האולטימייט שלכם, כי יהרגו אתכם. אין לכם הרבה HP, אז לפי מה שאני מעדיף באופן אישי גם ככה אני עושה, ובמקום לא צפוי, אתם באים לתת ככה מכות הוא די רחוק, אי אפשר להגיע לשם, אבל אם תשימו לב, זה עושה ספלאש דמג'. וספלאש דמג' זה מאוד עוזר אם יש כמה ביחד, וזה עושה החרב של גנג'י 130 דמג', שזה 2 מכות מישהו מת. חוץ מטנקים, אבל זה. הדמות הבאה, הקארבוי מקרי. יש לו 2 יריות. יש לו סוג של 2 יריות, אוקיי? כמו לגנג'י שיש לו סוג פעמיים של 2 יריות, אוקיי? זה יהיה הרגילה שלו, וזה יהיה קצת יותר בסדר. כמובן שזה עולה לכם למעלה אם תשימו לב, וזה יותר קשה לתגובה, ומומלץ לעשות את זה יותר קרוב. נגיד שעכשיו יריתי, אתם רואים, יש לי 4 בתוך 6 יריות, ואני עושה את הגלגול הזה, זה דבר ראשון כדי להתחמק, וגם זה ממלא לכם את היריות. ויש לו את הפלשבק. מה זה עושה פלשבק? זה בעצם, היריב לא יכול לזוז. לאיזה שנייה, אבל גם שנייה זה ממש שימושי, כי זה גם יכול להרוס אולטימייטים לאנשים כמו גנג'י. אם הוא לא עשה דיפלקט לזה, זה פשוט עושה ככה ומפוצץ אותו בכל המחסנית. האולטימייט שלו. יש לו אולטימייט מאוד מאוד חייתי, זה מאוד אופי, אני ממש לא חושבת שלו. לדעתי זה בין הטובים במשחק, רק שתדעו, גם שמקרי יכול להרוס לגנג'י את האולטימייט, אותו דבר גנג'י יכול לעשות למקרי, כי זו ירייה. הוא פשוט מכוון לראש, וזה הזמן, ואז זה... ראיתם איזה מגנובי לובי? כן, הוא דמות מאוד טובה למי שאוהב ממש ריבון מדויק, הוא ממש חייתי. הדמות הבאה שלנו, פארה. פארה היא דמות שיכולה לעוף. ואי אפשר לעשות איתה הדשוט. אין לה הדשוט. יש לה רק יריות שאם הם פוגעים בול, הם עושים דמג' של הדשוט. זה מאוד שווה הדמג' הזה, אבל אם אתם לא פוגעים בול, אז זה לא עושה את הדמג' הזה. אבל אתם יכולים לפגוע ברצפה וזה עדיין פגע בדמות. אתם יכולים לעוף איתם או בזה, או בלחצים. אתם פשוט יכולים בלחצנים, כל הלחצן שיש לך, כי אני בקונסולת הפלייסטיישן, אז אצלי זה אחרת. כן, ואם נגיד אתה... אז אתם יכולים, יש לכם את האפשרות לגרום לכם לעוף אפילו יותר גבוה. אם אתה שמתם לב, במקום ככה, יש לי עוד בוט שאני יכול לעשות ככה. זה עוזר אם אתה חייב להגיע גבוה, שנגמר לך הדלק, כן, דלק זמני. יש לי גם את האפשרות להעיף אנשים. אתה יכול להעיף מהמפה, זה מאוד שימושי. מובי. עכשיו האולטימייט שלה, ככה. רגע, האולטימייט שלה לא ניתן. האולטימייט שלה הוא מאוד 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 אופי, ומומלץ לעשות אותו מתי שאתם רואים הרבה אנשים בקבוצה השנייה. וגם כפרה יש לכם את האפשרות לבוא מאחורה. אם תעוף ואף אחד לא שם לב אליכם ויש לכם אולטימייט, אז זה מאוד שימושי אם יש הרבה אנשים. האולטימייט שלה, רק שתיזהרו, אם אתם רואים ברצפה תקבלו דמג'. אותו דבר באולטימייט, אם תראו על הרצפה או משהו יתקרב אליכם וזה יתקרב רק בכם, קרוב אליכם, ירד לכם הדמג'. זה קרה לאחד מהטימייטים שלי. הוא פשוט מת מהאולטימייט של עצמו, זה מאוד עצוב. עכשיו, האולטימייט שלה, אתה נשאר באוויר אם אתה שם את זה, אתה לא נופל למטה, אבל אפשר להרוג אותך. באותה מידה, גנג'י יכול לעשות דיפלקט. נכון, כי זה טילים. זה טילים שנראים עליך. עכשיו אתה עושה ככה ואז עושה... ומומלץ לך בלבדרין, אתה רואה ושמה. וכל שנייה פה היא חשובה ותחייבים לכמים מזה בוטו. כן, אולטימייט זה זמני ומאוד כדאי לכם. הדמות הבאה שלנו זה ריפר. זוהי דמות מאוד טובה. לא טובה מרחוק, אתה אסאסין, אתה חייב לבוא מקרוב. נגיד עכשיו צריכתי מאוד קטנות, אוקיי, אבל בעיקרון אם אני עושה ככה אני לא מצליח. אם אני מתקרב, תסתכלו את ההבדלים. רק שתשימו לב. תסתכלו יגיע אחת ממש, סליחה, יגיע אחת, זה עכשיו כרגע לא הצליח, אבל אם תסתכלו, יגיע אחת בדרך כלל לא רק אותו, אוקיי? ירייה אחת בהדשט מקרוב, אם תשימו לב. כאלה שיש להם 200 חיים, כמו גנג'י, אוקיי? אתה יכול להגיד לבוא ככה, זאת הדשט והוא עומד. ומקרוב, אם אתה ככה, אתה עושה 2 יריות. כי הוא יורה בירייה אחת ככה, 8 כדורים. זה מאוד שווה. פשוט לחיצה אחת, 8 כדורים, עושה המון דמג' ושמים לב אליך, אתה עושה הדשט. המהלך, יש לו מהלך שאם
של השתגרות. אתה יכול לבוא על אויבים מאחורה, נגיד צלפים שתראו את זה אבל בהמשך. יכולים לפגוע בך מתי שאתה בתוך... מתי שאתה עושה את התנוחה, ששמתם לב שעושה תנוחה, אפשר לפגוע בך. יש את המהלך הזה שאי אפשר לפגוע בי, אתם רואים, הוא פשוט יורד וגם לא חגיעה. וגם אם תשימו לב, משהו אצלו, הדמג' זה יכול לרפות את אתכם רק שתדעו, אבל אם עכשיו אין לי דמג' ואין לי, כאילו אין לי HP ואין לי את זה. אז מה שאני עושה, פשוט לירות על אנשים. אתם מקבלים את ה-HP שלכם בחזרה. אתם מתחילים ככה לקבל דעת לאט. זה מאוד שימושי לקרבות, שאם מתחילים להוריד לכם דמג' אתם גם מורידים וגם מקבלים. האולטימט שלו. גם זה מחסל טנקים הריבר הזה, משפיל טנקים ברמה... משפיל טנקים לארוחת בוקר. זה ברמה מטורפת שבכלל אין לכם... כי השוטגנים שלו כל כך חזקים והוא יכול גם לטעון מהר יותר. אם תשימו לב, יש את הטעינה הזאת ואתה מחכה הרבה זמן. אתה רוצה מהר יותר, פשוט תיתן מכה והם יחזור. פשוט זה יחזור כל כך מהר, זה מאוד שימושי. עכשיו... נראה את האולטימט שלו... האולטימט שלו ממש טוב. בעיקר טוב מקרוב או... כי ריפר הוא מקרוב, אבל אם יש הרבה אנשים ואתם השתגרתם למקום שלא רואים אתכם, אתם פשוט באים, אתם עושים... תסתכלו מאחורי הגב ככה, תקפצו, שימו את האולטימט, זה מגניב. נייס, נייס, נייס. אוקיי, זה היה ריפר. הבא בתור סולג'ר. אתם תשחקו אותו בהתחלה בטריינרס של ההתחלה. אם תעשו טריינר, ואל תעשו כי אני לא עשיתי. אני דווקא עשיתי כי לא היה לי ברירה. אז יש לו את אפשרות הירייה, יש לו רק ירייה אחת, שזה ככה, פשוט לראות. וחוץ מזה, יש לו גם את הטיל. שהטיל, אם אתה רוצה לסיים מישהו או להתחיל עם זה דמג' טוב, פשוט יכול לעשות ככה, ואז טיל. תמשו בזה בעיקר על טנקים. זה מאוד שווה על טנקים, זה מוריד להם 200 בערך חיים, אני חושב עם יריות והכל. אם אתם עושים, אתם יכולים לעשות ככה, שמתם לב לכמה, זה הדשוט של מקרי. הוא יכול גם לעשות ספרינט. זה כמו ב-Call of Duty כזה. פשוט רץ, והוא הרבה יותר מהיר מגנג'י, כאילו, גנג'י הוא מהיר, הוא ממש מהיר. עם זה הוא הרבה יותר מהיר. יש לו את האפשרות גם לרפות את עצמו. עכשיו תראו את זה, הוא לא צריך את הגלילות חיים. אם הוא בקרב, עכשיו הוא פשוט שם את זה. אז עכשיו אני פשוט שם את זה, אוקיי, וגם הסתכלו, אתם רואים את הדבר הזה פה, נגיד שטימייטים מהקבוצה שלכם באים, אז אתם סוג של מרפאים אותם ככה. וגם זה נותן לכם את האולטימייט. עכשיו רק נשיג את האולטימייט. יש לו אולטימייט. אולטימייט זה של, בוא נגיד, צ'יטינג. האולטימייט שלו זה צ'יטינג. אין בוט. זה פשוט מכוון כל ירייה שלך בול, חוץ מהטילים. את הטילים אתה חייב לפגוע בול אם אתה באמת רוצה. תגזים, תכוון את זה ממש לשם. כן, אני אראה לכם עכשיו. אני רוצה רק שזה יראה את שני הבוטים ושאני מכוון לשם בכלל. רואים? אתם רואים מה הנשק הזה עושה, זה מטורף. אבל לחצנים אני לא יעבוד. טילים לא יעבדו לכם. הם לא יעשו לכם איינבול כי זה... זה קצת אופי. נכון. סומברה. היא האקרית שיכולה פשוט להרוס לכם, אם שמתם לב, יש לכם את היכולות האלו, שזה להיות בלתי נראה. אז נגיד שאתה בלתי נראה, ועושים לך ככה, לפני שאתה עשית את זה, אתה לא יכול לעשות את זה. כל היכולות שלך חסומות. אבל אתה יכול רק לראות לך, אתה לא יכול להגיד. רק לראות. כן. אתה פשוט די נתפקת, בוא נגיד. זה רק ל6 שניות, אבל 6 שניות האלה מאוד חשובות לכל שחקן. יש לה את הטלפורטר הזה, שאם אני רוצה להגיע למקומות רחוקים ואין לי חיים, נגיד אני עושה ככה. זה נייס כזה. וגם היא יכולה לראות אנשים עם low damage, low HP. אז היא פשוט מסתכלת, יודעת איפה הם, מפרקת אותם. זה מאוד שימושי. ומה עם הבלתי-דימות שלה? ככה היא יכולה לעבוד לאנשים מאחורה. היא הרבה יותר מהירה, היא פשוט באה ומפרקת אותה. לא מאחור זה מסך כזה, אבל... ככה זה סומברה אסאסינים. זה דמות מניאקית. סומברה זה דמות... היא יכולה גם לעשות ככה. זה רק טימיטים שאתם יכולים לקחת את זה... רק טימיטים, וזה גם פי 2 יותר מהיר בטעינה של כל זה. האנמיז, כאילו האיבים שלכם לא יכולים לקחת. לא יכולים. ואם תשימו לב, רק שאני אראה לכם כמה זה מהיר. אני פשוט עושה ככה, וזה ניתן כל כך מהר, זה פי 2 יותר מהיר. ואני יכול לעשות את זה הרבה פעמים, והאולטימייט שלה. ופשוט לעשות האק לכל מי שבסביבה. ולמה זה שימושי? כי לקבוצה השנייה... זה מאוד חשוב. כן, אם אתם אם אתם 6, נגיד אתם הגעתם 6 מול 6,
על פוינט לדוגמה, אתם עושים כזה, אתם מאוד טובים לקבוצה שלכם, אין לה שחקן מחליט היכולת. נגיד שפה זה הפוינט, אתה פשוט חוזר, הם כולם באים ואתה עושה ככה. אתם לא רואים פה שהם מנוטרלים, כי זה בוטים, אבל בעיקרון הם מנוטרלים כל האויבים. מאוד שימושית בשביל לעצבן את הקבוצה השנייה. הדמות הבאה שלנו, והאחרונה, טרייסר. טרייסר היא יכולה לזוז בזמן. יש לה את הקבוצות האלו שמאוד יעילות. אני גם אוהב זה שמתי שאני, אחרי שבזבזתי את כל המחסנית, אני פשוט עושה טיים סקיפ, והיא יכולה גם לחזור בזמן, שזה מרפא אותה. וזה גם יכול לרפות אותה כמובן. וזה מאוד יעיל. האולטימייט שלה, אני רק אומר אזהרה עם האולטימייט שלה, שאם אתם שמים את האולטימייט, כן, גם זה פצצה. אז אם אתם שמים את זה על אויב ואתם קרובים אל האויב ואתם לא זזתם, אתם פשוט תמותו. רק שיהיה כזה... כן, זה מאוד מאוד חשוב. כאילו, אני אראה לכם עכשיו. אני נגיד שם את הפצצה, ואני קרוב, אני לא זז. מת. נתן לי. אז יש לה, רק שתדעו, כל אגרוף מוריד בדיוק אותו הדבר, 20 חיים. היא מאוד שימושית בשביל לעצבן אויבים, אתה פשוט בא, עושה ככה, חוזר בזמן. ואז אתה פשוט בא אליהם עוד פעם. והיא גם, היא לא ממש טובה מרחוק, אז כאילו, כדאי לכם יותר מקרוב. כל האסאסינים אוהבים קרוב. תאמינו לי שכל האסאסינים אוהבים רק קרוב. אוקיי, אז זה היה כל היום. אנחנו מקווים שנהניתם מהסרטון, ואנחנו נמשיך לשחק באוברוואץ', גם נעשה משחקים וגם אנחנו נמשיך עם הסדרה הזאת על הסברה. אז תודה שצפיתם ויאללה ביי. יאו יאו יאו.